הפוקוס שלי הוא 100%, 100 עבודה, 100% כאילו להתקדם כמה שיותר, לייצר כמה שיותר, לגלות כל פעם על עצמי כאילו דברים חדשים, אבל זה די להיות ממוקד, אני מאוד ממוקד בזה כרגע. מבחינת המוזיקה, אז כן, זה לבוא ולהוציא איזה אלבום שנותן איזה צבע, נותן עוד כל מיני רבדים ממני, כאילו, מגדיל קצת הרפרטואר, מה שאנשים יודעים.